ציון איתנו על הקו, חברים. ציון אמיר? כן, היי, שלום, בוקר טוב, שרון. האם אני מדבר עם התובע הכללי הבא של מדינת ישראל? בוא נשים את זה על השולחן, קודם כל. לא, לא, אני לא שמעתי על זה שום דבר, חוץ מדיווח שלכם במה ב-13. לא, אני לא... לא, מה, איזה מין שאלות אלה? רוצה לך? נו, מה? בוא נסגור את זה. מה הבעיה? אני לא מבין, כאילו, אתה מבין? לא, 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 בוא, שרון, בוא נדבר על... אתה אומר, עזוב אותי מהאישי, בוא נדבר לגופו של עניין. אבל אתה לא פוסל שום דבר בגדול, בוא נגיד ככה. לא, לא, אני לא נכנס את דברים כאלה. טוב, יאללה, בוא נתחיל מההתחלה, לא נדבר באישי. תגיד, לפי דעתך הם הולכים ברצינות לעשות את הפעולות הנדרשות, או שגם הפעם זה יהיה ככה איזה סוג של ליד? כי בוא נגיד את האמת, עד היום... אנחנו בתוך המעגל הזה של רק מדברים ולא באמת עוד עושים. השאלה אם אתה מתרשם שהפעם זה הולך לכיוון אחר. תראה, אני אגיד לך משהו. יצאו לבחירות האלה עם מצע מאוד ברור, עם תוכניות מאוד ברורות, הלכו לציבור והבטיחו ואמרו מעל כל במה שחייבים לעשות רפורמות במערכת המשפט. אי אפשר שלא יעשו. שאלה באיזה היקף הדבר יעשה. אני ספק שיריב לוין, שנחשב באמת שר רציני, זה תחום שהוא עוסק בו הרבה מאוד שנים, והוא מביע עמדות נוקבות לאורך שנים רבות. אז נכון שאתה יודע, דברים שרואים מכאן לא רואים משם וכן הלאה, אבל לא נראה לי שזה הולך לעבוד, בטח לא באופן מלא על יריב לוין. יריב לוין לא בא לרצות את אף אחד. ככה ניתן להתרשם מפעילותו הציבורית לאורך שנים, ולכן אני כן צופה שהוא ירצה לממש את התוכניות האלה שלו, חד וחלק, בכל התחומים שהוא דיבר עליהם כל הזמן, כולל פיצול תפקיד היועץ המשפטי. וצריך להזכיר, גם השר האחרון, שזה גדעון סער, ועוד אחרים רבים עוד לפניו, שלא לדבר על דניאל פרידמן, ש... שסבור כך ועוד רבים וטובים אחרים. הייתה לו תוכנית כבר בכהונה האחרונה שלו. מה זה לב המצע המשפטי של גדעון סער, פיצול היום? בדיוק. הוא גם החתים אותה, או הודיע לה מראש? הודיע לה, הגיעו להבנה שהיא לא תתנגד, כך הדברים פורסמו, אף אחד לא הקשיב שזה, נדמה לי אפילו שהדברים... נכון. לכן יש רק מוכנות... האקלים נוח לא רק בגלל העניין הציבורי, גם לגופו של עניין. וזה לא מיותר לחזור ולהגיד את זה. תסביר את ההיגיון. אגב, יש מדינות בעולם שהתובע הוא גם היועץ, כלומר שמרכז כל כך הרבה כוח בידיו של פקיד בכיר אחד? אין תקדים לכך בעולם המערבי שפקיד שלו שאיננו נבחר ציבור. אני לא מדבר על נבחרי ציבור, כן, נשיא ארצות הברית, יש לו סמכויות. גם הוא לא, כנראה אין לו, אני אומר את זה בפנימיות מסוימת, כיף כזה של סמכויות, אבל צריך, כן, אין עוד פקיד ברחבי העולם המערבי הדמוקרטי שנהנה מסמכויות. איפה הקושי? תחדד לי את הקושי בצומת הזה שיושב בו יועמה, שהוא גם התובע וגם היועץ. תראה, קודם כל במישור של, הוא נמצא בתדיר במצב של ניגוד עניינים בין שני הקובעים האלה. הוא יועץ משפטי לממשלה, והוא גם תובע כללי, הוא גם מעמיד לדין את אותם אנשים שהוא יושב איתם ומייעץ להם ומקיים איתם שיג ושיח. הוא צריך יום אחד להחליט לייעץ להם בענייני בית הדין בהאג, בענייני מלחמה, בענייני שלום, בענייני קרקעות, בענייני חוקי הסדרה, בענייני הכל. אם ברק דיבר מלוא כל הארץ משפט, אז מלוא כל הארץ יועץ משפטי בכל תחום ותחום. ואז הוא גם צריך אחרי צהריים, בזמן הפנוי שנותר לו מהעיסוק הרב הזה, זה גם להחליט על עמדתו לדין של אותו שר שהוא יושב איתו, ראש ממשלה במקרה שלנו, והיו שני ראשי ממשלה שעומדים לדין בשנים האלה, של גם אולמרט בזמנו ועכשיו נתניהו. אז עכשיו אני שואל, איך זה יכול להתנהל? מצד אחד, והוא גם מינה אותך. במקרה הזה, זה היה מינוי של ממשלתו, אני מדבר על אביחי מנדלבליט, בדוגמה הזאת.
כן. אז זה בלתי נתפס, זה דבר אחד. דבר שני, תחשוב שבית משפט העליון, שמוסד היועץ המשפטי פועל בלי, לא בחוק מוסדר, כל הסמכויות האלה זה היו נדבך על נדבך, רובד על רובד, במשך שנים, בהחלטות, בדוחות של ועדות שהוקמו בעניין הזה, ועדת הגרנט בזמנו, ועדת שמגר לאחר 96, לאחר מינויו של רוני ברון, אז בזמנו למשרת היועץ המשפטי ליממה וחצי, עד שהוא התפטר, ללא חוק שמסדיר את היקף הסמכויות שלו, ובפסיקתו של בג"ץ שהפך אותו לפרשן המוסמך של החוק, ושהוא מחליט אם לייצג את המדינה או לא. אנחנו זוכרים לטובה, או אם תרצה, זוכרים לרעה את ההתערבות של אביחי מנדלבליט בכך שהוא לא אפשר לשר אוחנה להיות מיוצג על ידו, וגם לא לקחת עובדים שייצג אותו בבג"ץ. כן. אלה דברים קשים מאוד. זאת אומרת, הבאנו כאן דוגמאות מעטות, מעט שבמעט, כדי להצביע גם על היקף סמכויות בלתי נתפס וגם ניגוד עניינים מובנה במהלך מילוי תפקידו. אז הדברים האלה צריכים לקבל, כמו שיש בארצות הברית, יש תובע כללי שפועל בכל מדינה, למה רק בארצות הברית? בכל מדינה, תובע כללי ממלא את קובעו, את תפקידו, והוא אחרי התביעה הכללית, העמדה לדין של אנשים, וייעוץ משפטי שיהיה בנפרד לממשלה. לפי דעתך העובדה שגם נתניהו וגם לוין פגשו אותה כבר אתמול מידע לרצינות כוונותיהם בקשר לפיצול של התפקיד, או ש... הדבר היחידי שאפשר ללמוד מזה, שבניגוד לממשלה היוצאת, מישהו בכל זאת מתנהל בממלכתיות, כן? בממלכתיות אמיתית ולא מתחזה. אז היועץ משפטי לממשלה, ראש ממשלה חדש, צריך לפגוש אותו, יש דברים על סדר היום. ההחלטה הראשונה, קבלת הפנים הראשונה שהייתה לממשלה הזאת, וגם היא יונקת ממחדלים של הממשלה הקודמת, כן? ההחלטה שהתקבלה באום לחקור את הכיבוש, כן? במרכאות הישראלי ביהודה ושומרון, ולהעביר אותו לבדיקה של בית הדין בהאג. כן. אז הוא צריך לשבת איתה ולקבל דיווח. וגם בכל זאת, קירות ראשונה, בקשת עבודה ראשונה. אז זה יופי, שמענו שהייתה עניינית, ונמשכה שעה, והיה איזשהו דיווח. אותו דבר עם יריב לוין, שצריך לעבוד מולה. וצריך לזכור כאן, יריב לוין, אם הוא בא לקיים ולממש את הרפורמות, אז צריך להתחיל לעבוד על כל הנושאים האלה, ולקראת עברתם בחקיקה מסודרת. מה הצעד הבא לשמוע. מתבקש בהנחה שבאמת הפיצול יתקדם מהר? אני יכול רק להניח ולקוות שהם באמת הולכים לעשות את זה בזריזות, כי באמת פה, אתה יודע, זה לא באמת מורכב, נכון? בוא נשים את זה על השולחן. נורא ברור מה אתה לוקח ומה אתה משאיר. זה מורכב ולא מורכב. זה לא מורכב, כי ממשלה היא ריבונית לקבל, וזה חלק מתפקידה, לקבל החלטות איך בחקיקה להגדיר את סמכויותיו של יועץ משפטי ולפצל אותו. הפה שעשר הוא הפה שהתיר, וההפך. מי שממונה על ידי הממשלה, הממשלה הרשאית ודאי להפסיק את תלונתו. אגב, ברור. כדי שלא ילכו אימים על אף אחד, הסמכות הזאת מצויה אפילו בתוך הדוחות, גם בתוך הדוחות של הוועדות, גם ועדת שמגר בזמנו וגם ועדת הגרנט בזמנו, שדנה בנושאים האלה של סמכויותיו. אחד הדברים שנאמרו שמה, שמותר להיפרד ולהפסיק את כהונתו של יועץ משפטי, ודאי לפצל, אם אין שיתוף פעולה בין הממשלה לבין היועץ המשפטי, או שסדרי עבודה מתקלקלים ולא תקינים. אז הדבר הזה יכול להיות חלק מ... אני לא יודע מה עוד יקרה, כי עדיין לא ראינו איך יועצת המשפטי מתנהלת כאן. אנחנו יודעים איך היא התנהלה עד היום. וחלק מההתנהלות היא לא חפה מביקורת, איך אנחנו יודעים את זה? כי בית המשפט העליון ביקר אותה. בדיוק. לא התאפקו שם פעמיים, נכון? בתקופה קצרה מאוד אגב. אגב, הערות, הייתי אומר, כמעט מקצועיות בסיסיות, כן? בקשר לעצות שהיא נתנה, וגם בקשר למזוז וגם בקשר לשיקלי, אם אני לא טועה. נכון מאוד. שתי החלטות מהירות, שני
שליפות של זה משהו נשנה בין כרטיס צהוב לכרטיס אדום, ואחר כך היו עוד דברים אחרים, אותה עמדה לא עמדה בקשר להסכם הגז, שם היא ציינה שראוי היה להביא את ההסכם לאישור הכנסת, להעביר את זה דרך הכנסת, משהו מעין זה. שזו אז, דרך המלך, כהגדרתה. כן, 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 בדיוק. אז הססנות הזאת גם כן לא נזקפת בדיוק לטובת העניין, או לטובת הפעלת איזושהי מדיניות ראויה, נגיד. כן. אז זה מצב הדברים, אפשר לעשות את זה, אבל נתניהו, כן, נתניהו, הוא נוהג באופן עקרוני, באופן ממלכתי, והוא לא מדיח ולא מפטר אנשים. אני מקווה שהם ידעו לנווט את אותה מדיניות שהצהירו עליה פעם אחר פעם, יריב לוין ואחרים. עם המשותה, זה החוב שלהם. מה לפי דעתך צריך להיות הצעד הבא? ואתה יודע, יש גם את עניין אופן בחירת השופטים, וגם את עניין פסקת ההתגברות, בעיקר באיזה רוב. תראה, הדברים שעומדים על הפרק, זה קודם כל מעמדו של היועץ המשפטי, ופיצול סמכויות היועץ. שזה דרמטי, אגב, צריך להבין, כלומר, לא פה מדובר בפעולה טכנית בלבד, יש כאן אמירה. אמרתי שזה לא מורכב, אבל כן מורכב, מפני שאתה, כל אחד מאיתנו כבר מתרגל לתגובה פבלובית מיידית של כל מיני עמותות למיניהם, לאיכות הזה ולאיכות הזה ולאיכות הזה, והגישו עתירות והגידו שלא ראוי למנות, לפטר ללא סיבה כזאת ואחרת, יועץ משפטי, תפקיד ציבורי בכיר וכולי, אז בבית משפט העליון גם כן יכנס דיון בפני הרכב של 3, 5, 7, 9, 11, ויצטרך לדון בשאלה חוקתית הזאת, תוסיף מרחאות איפה שאתה רוצה, להגדרות האלה, ויחליטו האם ראוי או לא ראוי לפטר את זה. ואלה מצד אחד יבואו ויגידו שמותר לפטר ומותר לפצל, מצד שני כל המצקצקים למיניהם יגידו שקץ הדמוקרטיה. כן, טוב, בסדר, נצטרך להתמודד עם זה, תשמע, זה לא יהיה פשוט. ואחר כך שיטת הסניוריטי, מפני שהנשיאה חיות מסיימת את כהונתה עוד השנה, והולכים להתמנות כ4 שופטים בערך, אני חושב, שמגיעים לגיל פרישה. וזה חלק מדיון גדול שצריך להיערך אליו. מינוי שופטים בבית משפט העליון זה דבר מאוד חשוב. בטח מספר רב של שופטים. זה משפיע על דמותו של בית משפט העליון. ולכן זה חלק ממשהו שגם כן די תחוף גם לעסוק בו כמובן. כן, בוא נגיד שככל שיפעלו בצורה יותר מהירה ויותר נחושה, כך הסיכוי להוביל שינויים משמעותיים גובר. ואתה יודע, והדיון הזה, הוויכוח הזה על תיקון או על הריסת מערכת המשפט, צריך רק להזכיר באמת, למי שמוכן להסתכל על המציאות כמו שהיא ולראות את הפרוטוקולים כמו שמה שפורסם עד עכשיו ומה שאנחנו יודעים כבר ממשפט נתניהו, אני חושב שלא צריך יותר, אתה יודע, זה הטיעון הכי טוב למה צריך לעשות שינוי מערכת המשפט. בעיניי לפחות, או אחד מהם. גדעון זהר בא עם כוונות טובות לתוך התפקיד, לא השלים אותם, היו חלק מהדברים שאנחנו לא מסכימים, אנחנו חושבים שהם כוונות, למשל חקיקה פרסונלית, שמזל שלא הגיע לפתחו של הכנסת, לפתחה ולחקיקה, כמו חקיקה פרסונלית שיועדה ל... שקל את אפשרות בחירתו של נתניהו עם כתב אישום, אבל הוא הבהיר חקיקה בזמנו של הגנה מן הצדק של פסילת ראיות במקרים מתאימים שהושגו אגב הפעלת אמצעים פסולים. אז זה בהחלט חקיקה חשובה מאוד. ואם הזכרת את המשפט נתניהו, אז מתישהו צריך לעשות שימוש בחוק הזה, נוכח כל הגילויים וכל החשיפה שנעשית בחקירות נגדיות של כל העדים המרכזיים והחשובים
במשפט נתניהו ושמעידים על פגיעה אנושה בזכויות יסוד של חשודים נחקרים ובדרך של השגת ראיות. כן. טוב, יפה.